דגל אחד. לא, זה לא רגע. הדמות שלך מישראל. למה? לא. אני הדמות שלך של לוי. כן. אני הדמות שלך. לא. לא. אני הדמות שלך שואלת. לא. אני הדמות שלך מקדום. אני הדמות שלך מקדום. בתכלס כן, דגלי ישראל אמורים להכיר אותנו. לפחות מה שאנחנו מכירים. אז בואו נעשה. לא ממש. כן. מה הדמות שלך מסופר מכל ומפורסמת. כן, מפורסמת. האם הדמות שלך עברה את גיל 60? כן. האם הדמות שלך עסקן? האם הדמות שלך הנין ג'אי הנהיגה את המדינה שלו. תכלס לא. זה דגל. האם הדמות שלך מנחל של חשוב? שואלית של חשוב? לא. האם הדמות שלך שחקנית? האם הדמות שלך האם הדמות שלך מעורפלת? האם הדמות שלך שחקה וחלוצת? האם הדמות שלך לא? האם יש לדמות אף? לא. האם הדמות שלך היא על עולאי? אלוהים. אוקיי, אני נחשוב עכשיו. רגע. פרופסור דוידי. זה מצחיק. האם הדמות שלך בת? לא. כן, ישראלית. לא. האם הדמות שלך של לוי? אני לא יודע. האם הדמות שלך שואלת? כן. האם הדמות שלך מהראש ילדים? כן. האם הדמותך הייתה פעם מנחה והראש ילדים? מה זה מנחה? לא, זה לא קרה מנחה. האם הדמות השתתפה בסרט גאליס? לא. האם הדמות שלך קרחת? האם הדמות שמעל שמנה? לא ממש. האם לדמות שלך יש צורה של חיה? לא. האם הדמות שלך שמנה? לא, מה זה השאלות האלה? האם הדמות היא דוגמנית? לא. האם לדמות שלך יש קרחת? אני לא יודע, שאלת את זה. האם הדמות שלך שחקן? תכלס בסדרת טלוויזיה כן. כן, אבל לי ככה הם. האם הדמות שלך שחקה סרט הפיג'מות? לא. האם הדמות שלך מעל גיל 50? בתכלס בסדרה כן. האמת שהוא בין איזה 185, אבל בכללי
אני לא יודע. האם לדמות שלך יש פרווה? וואו, איזה קרוב זה היה, אבל לא. האם הדמות שלך חיה בישראל? כן. האם הדמות משתתפת בתוכנית ארץ נהדרת? אני לא יודע. האם הדמות של משחקת בסדרה טאג דגו? מה זה? אין מושג. אני לא יודע כל כך ראשי תיבות עם מסגרות שאני לא מכיר. טאג אני מכיר, אבל מה זה דאגים? לא מכיר. למה אני מושכה שיער שחור? רגע, אני זכר בסדרה עם איזה שקשוקה. לא זכור לי, אבל אני חושבת שכן. למה הדמות שלך רעה? כן. האם לדמות שלך יש כוחות מיוחדים? כן. האם הדמות שלך השתתפה באליסה בארץ הפלאות? אליסה בארץ... לא. האם הדמות שלך קשורה לאוכל? לא. האם הדמות שלך שיחקה בסדרת בערוץ הילדים? כן. האם הדמות שלך מופיעה בשמינייה? כן, היא מופיעה. האם הדמות מהשמינייה? כן. מה זה? אוקיי, מי עכשיו? נרוטו. לא. כן. בוא נעשה סאקורה. האם לדמות שלך יש אח? אין לי מושג. כן. לא. כן. כן. לא. האם הדמות שלך מאוהבת? כן, בטסקה שלה. כן, במיץ שזה סאקו. טוב, יאללה.